השם, שנעשו פה פעולות מהירות. יש פה מערכת שעובדת בצורה טובה. מדובר באירוע מאוד קשה, אירוע אזרחי, שבו משפחות יצאו לטייל, ולצערנו הרב זה מסתיים באסון, בפטירה של ילד צעיר מאוד ופציעה של בני המשפחה. צריך להגיד שאני הכרזתי מיד על אירוע ערן, מתוך הבנה שתמונת המצב לא מספיק ברורה, ואנחנו לא באמת יודעים מי נמצא ועד כמה יש לכודים, וזה למעשה הריץ את כל המערכות. אני ראיתי את השטח מהאוויר. הסיכוי שאירוע כזה יקרה הוא אחד למיליון, שסלע יצליח להידרדר, לעבור ולדלג לצד השני של הגדה ולפגוע בצורה שהמשפחה נפגעה. האירוע לכשעצמו הוא אירוע מצער. ההירתמות פה הייתה מהירה מאוד, ונאחל בריאות והחלמה למשפחה.